נתחיל איתך, ערן, איך אנחנו מתקדמים, וזה כבר כאן בעצם האוטובוס האוטונומי, בכלל רכבים אוטונומיים כאן במדינת ישראל, ועוד סטארט-אפ כחול לבן. כן, הרכבים האוטונומיים למעשה כאן, בטח מבחינה טכנולוגית, ועכשיו זה גם מגיע מבחינה רגולטורית, שזה היה למעשה החסם שעיכב את זה. ממשלת ישראל, רשות החדשנות, משרד התחבורה, לקחו על עצמם בערך לפני שנתיים להביא את ישראל לקדמת הטכנולוגיה, ליצור מצב שבו בישראל ייסעו הפלטפורמות הכי מתקדמות בעולם בתחום התחבורה האוטונומית, וזה מה שהולך למעשה לקרות בשנתיים הקרובות. כאשר כבר בינואר הקרוב אנחנו הולכים לעלות בשיבא. שאטל? בשיבא, כן, המרכז הרפואי הגדול בישראל, את השאטל האוטונומי הראשון בישראל, שיתחיל למעשה ניסויים. ממש שאטל בלי נהג? ממש שאטל אוטונומי, בהתחלה לפי החוק האוטונומי. הפיילוט. לפי החוק שהיינו אחד מהמשתתפים בכתיבתו, למעשה בחצי שנה הראשונה, בכלל זה חצי שנה של לימוד, יש נהג בטיחות ברכב, רק אחרי זה אפשר לעלות נוסעים. כלומר, אתם וחברת מובילאיי קיבלתם בעצם את רישיון משרד התחבורה להתחיל להפעיל את זה? לא, מובילאיי למעשה, לאימג'רי ולמובילאיי יש רישיון להפעיל רכב אוטונומי על כביש ציבורי. זה ברכבים פרטיים. העולם התחבורה הציבורית הוא עולם קצת שונה, כאשר מובילאיי הלכו בו לרובוטקסי, למוניות אוטונומיות, ואנחנו הלכנו לאוטובוסים. במסגרת הפרויקטים של האוטובוסים קיבלנו שני פרויקטים, אחד מהם זה הפרויקט של השאטל האוטונומי הראשון, ביחד עם נתיב אקספרס? ביחד עם נתיב אקספרס שמפעילים אותו בשיבא כבר, מעכשיו, אוטוטו, בינואר. ינואר. ולמעשה במחצית 2023 יעלה על הכביש בנהריה, שוב על ידי נתיב אקספרס, אוטובוס אוטונומי על כביש ציבורי. זה כבר לא בתוך השטח הפנימי של לא תל השומר. בתוך שטח תפעולי, חלק מקו 5 בנהריה יהיה אוטובוסים אוטונומיים, שייסעו ללא נהג כבר בתחילת 2024. אחרי שהם יעברו את כל... ומה המדדים שלכם במחקרים אומרים, אנשים יסכימו לעלות על אוטובוס בלי נהג? אנחנו חושבים שכן, מכיוון שמדובר על מערכת שהוכחה במקומות שונים בעולם כמערכת מאוד בטוחה. מדובר על נהג במרכאות, או מערכת שהיא לא עצבנית, והיא לא עייפה. הוא לא רעב. והיא לא רעבה, והיא לא ממהרת לשום מקום. הוא לא עובר באדום. והיא בטח לא עוברת באדום, והיא שומרת על כל המעטפת. אז תיקח אותי לכל הבלגן הזה שאמר הנהג מונית, פקקים, וזה לא כיף להיות כבר באוטו, יש הרבה רכבים, אבל זה עדיין רכב. איך זה באמת מונע או מקל על עומסי התנועה, על פקקים? אז אנחנו רואים מצב, ואנחנו גם מקבלים את זה בצורה של הרבה פניות ממקומות שונים בעולם. שרק נדגיש שאתם כבר בעולם עובדים בזה? כן, יש לנו רכבים אוטונומיים על הכביש, בקליפורניה, באריזונה, בפרנקפורט בגרמניה ובחיפה בישראל. ואנחנו רואים מצב שבו בעולם של התחבורה הציבורית האוטונומית, כבר מ-2024, קווים שלמים או חלקי קווים, בטח בשנים שלאחר מכן יעברו בהדרגה להיות אוטונומיים, וככה גם אפשר יהיה לגרום לתדירות יותר גבוהה של אוטובוסים, כי חסרים נהגים בכל העולם. אז אני פה אעשה אתנחתא ואגיד שמי ששומע אותנו, הנהגים באשר הם, שלא ייבעלו שהמקצוע העתיק יומין נהג. לא, זה לא הולך... לא הולכים לשלוח אותם לאבטלה ולהגדיל את המובטלים שלנו. לא, אף אחד לא הולך לפטר. ובעצם הוותיקים שיעזבו, בעצם הרכב... יוחלפו על ידי רכבים אוטונומיים. שזה ממש חשוב להרגיע אותם. יש מחסור קבוע בכל העולם בנהגים, רואים שכל שרשרות האספקה, גם של מסעיות, גם של אוטובוסים, הכל נפגע. סייבר. ראינו מה שקרה בפיגוע האחרון בירושלים, שלא נדע שחדרו למצלמות של העירייה בקלות בלתי נסבלת, עוד לפני שבכלל המשטרה נכנסה לסיפור. אז השאלה המתבקשת זה באמת ברכבים האלה שאתם בפיתוח הזה, בכל הסטארט-אפ הכחול לבן הזה, שאני כולי גאווה כששמעתי עליו, תדבר איתי רגע על סייבר, כי אמרת משהו מאוד מעניין, שבעצם זה לא ניתן להיכנס, כן. נכון? יש לנו כמה נדבכים, קודם כל, בכל הנושא של סייבר במערך האוטובוסים האוטונומיים, רשות הסייבר מעורבת, ויש שכבות של הגנה ספציפית לגבי אימג'רי,
הטכנולוגיה שלנו היא ייחודית בזה שהיא Mapless Autonomous Driving. כלומר, אנחנו למעשה נוהגים ללא מפות שאנחנו מקבלים מבחוץ. בניגוד לכמעט כל חברות הנהיגה האוטונומית בעולם, אנחנו לא זקוקים לקבל מפות מוכנות מראש, שיגידו לנו כל הזמן, בצורה רציפה, שיגידו לנו איך לנהוג ולאן לנסוע. במקום, הטכנולוגיה שלנו מייצרת בזמן אמיתי, על ידי מערך של מצלמות ו-Neural Networks, רשתות עצביות, למעשה המערכת שלנו מייצרת בזמן אמיתי את אותה מפה, תלת-ממדית, שמייצגת את כל מה שקורה מסביב לרכב, ועל סמך המפה הזאת מתקבלות החלטות של איך לנהוג ומה לעשות. עכשיו, מכיוון שהמפה הזאת מיוצרת בתוך הרכב, ולא חיצונית, היא לא משודרת לרכב, אין למעשה אפשרות בכלל להשתלט על הרכב מבחוץ. בסקר בטיחות שעשו לנו של סייבר, קיבלנו 5 כוכבים, מהסיבה הפשוטה שהסוקרים אמרו, אי אפשר להשתלט על רכב שלא משודר עליו שום דבר מבחוץ. אז ככה שבבחינה הזאת אני רק רוצה לתת כזה אתנחתא. אנחנו ישנים טוב בלילה. לא מעט אנשים נוהגים בכבישים, באחרונה אנחנו רואים את זה יותר ויותר, זה המכוניות שיש עליהן את החצובה עם המצלמות, זה היה בתהליך האיסוף דאטה שלכם. כן, זה בתהליך איסוף המידע. אנחנו לא נוהגים למעשה, אותה חצובה משמשת למעשה... זה לא יהיה במוצר הסופי שנסתובב עם איזה כזה טלסקופ מעל הגב. במוצרים הסופיים למעשה, ברכבים היום, אם זה בחול, אז זה קיים כבר בטסלה, אבל זה קיים גם ברכבים אחרים, לא רואים את המצלמות בכלל, הן מוטמעות בתוך הרכב, בדפנות הרכב, מתחת למראות הצד, מקדימה, מאחורה, אין שום דבר חיצוני שמלמד על זה שברכב מותקנת מערכת נהיגה אוטונומית. מצלמות, מחשוב, בקר וכן הלאה. הרכב הוא רגיל לגמרי. אנחנו כבר שם. וזה אגב, אני באה מענף הממון, צרכנות, כסף. זה נשמע מערכות יוג' יקרות, אבל דווקא הפתעת אותי, שמה שעלה מיליונים, ירד פלאים. נכון, המערכות האלה באמת ירדו בסדרי גודל. היום אנחנו מערכות שעד לא מזמן, אנחנו מדברים על טווח של שנה ושנתיים, עלו עשרות אלפי דולרים, ולמעשה לא הייתה התכנות כלכלית של להכניס רכב כזה לרכב פרטי. זה יכול אולי ללכת לרובוטקסי, למונית שאפשר, ששולפים ממנה דעת הנהג שהוא 90% מעלות, ואפשר להכניס מערכת בעשרות אלפי דולרים. אבל זה לא המקרה ברכב פרטי של כולנו. המערכות שאנחנו מדברים עליהן הן מערכות שעולות אלפי דולרים בודדות. לא להיבהל מזה, מי ששומע אותנו. שהמחיר פשוט מוטמע במחיר הרכב, מה, אני אדבר על 5,000, 6,000? ואפילו פחות. וואו. ואפילו פחות, ולמעשה כל מה שאתה צריך כדי שזה יעבוד, זה בדרך כלל מה שיצרני הרכב עושים היום, רואים את זה כבר באירופה וגם בארצות הברית, הם דורשים ממך לשלם מנוי חודשי. יש מנוי חודשי שבו אתה מאקטב למעשה את המערכת הזאת, מפעיל אותה, והם עושים את זה מרחוק, ופתאום בבוקר יש לך רכב שיודע לנסוע בצורה אוטונומית. והבטחת עוד הצהרה, כאן אתה אומר את זה בשידור חי בוויינט, שעוד מעט גם תפתחו את נושא, הרי זה ראייה עד עכשיו, אבל יהיה גם שמע. זאת אומרת, כשיצפור לי סירנה של אמבולנס. המערכות האלה באיזשהו שלב יצטרכו מערכות חישה נוספות, מעבר למצלמות, כדי באמת להיות רגישות לכל מה שקורה מסביבן. שיהיה רק הריח. נהג אמיתי מריח גם את הסנדוויץ' בתיק של הזאת שיושבת מאחוריו. בעצם בכל מה שאנחנו מדברים כאן היום, זה לא מספיק להיות סטארט-אפיסטים ישראלים תותחים בעולם. אתה אמרת שיש 600 סטארט-אפיסטים בענף האוטו. 600 סטארט-אפים בתחום האוטומוטיב בישראל. ישראל היא מעצמה עולמית, ביפר, מספר 1, בתחום החדשנות באוטומוטיב. זה מטורף, זה מספר מטורף. תעודת כבוד מאוד גדולה למדינת ישראל. תודה רבה לכולכם. תודה, איריס. ושננהג בבטיחות עד שנהיה כולנו באוטונומיה.